אז שוב מגיע סוף שבוע ויש לי בית ריק כן ההורים שלי בחולה אז נשאר איתי רק שק פתוח קניתי אונס של מצב רוח ויש לי ים בבן אנד ג'ריס לקינוח יש בירות, יש וודקות, יש ספרייט במקרר ויין שאבא שומר עוד מתקופת השומר אז לא כדאי לאחר ולא כדאי לפטר הכל כדאי שתסתדר וכדאי שתמהר כי על המסיבה הזאת כולם בונים כולם רוצים להיות בפנים להיות בעניינים יש כבר פתיחת שערים 12-30 בחוץ אני סופר לפחות 250-90% נשים הישג מרשים לכל הדעות כי זה להיות או לא להיות במסיבה אז יהיה פיצוץ, פיצוץ יהיה פיצוץ במסיבה יהיה פיצוץ, פיצוץ יהיה פיצוץ אז מה? יהיה פיצוץ, פיצוץ יהיה פיצוץ במסיבה יהיה פיצוץ, פיצוץ יהיה פיצוץ שונים מינים יש איגיתי אורגנורות ופגלי בחורות ואיגיתי ארומה באוויר שכל אחד מכיר אש אש מדורה כל שבוע בחורה סימנים של עקבות על הקירות ובתקרה נותנים מאוד בפוק ירוק ולא צריך כוסות כולם מלבלגנים ולא יודעים מה לעשות אחת אחרי חצות ולא הולכים לישון יש ים בחנייה כיסה חינם משקה לישון במסיבה הזאת הכל קיים ים לאט בת ים כסף וחוליות ובחורות מסובבים את העולם מה רוצים כולם? הרבה ומהכל סקס אביב ורוקנרול סיפור של בחורות אני כבר לא יכול לראות של להיות או לא להיות במסיבה הזאת יהיה פיצוץ, פיצוץ יהיה פיצוץ במסיבה יהיה פיצוץ, פיצוץ אז מה? יהיה פיצוץ, פיצוץ יהיה פיצוץ במסיבה יהיה פיצוץ, יהיה פיצוץ, יהיה פיצוץ זה עולה, כן? כל הבניין קופץ, כל החמש קומות כל השכונה תקום בבוקר עם עיניים אדומות המשטרה והשכנים של הדופקים אנחנו לא עונים רק קוקים אחת עוצמם ושם עושים שעבור עם עיניים הכיוונים שלא כדאי להתקרב כן הם כבר באו במגע עם העוקר נפתחו לי בעבר תיקים ולא חדש לי עתיקים וזה שווה בשביל לראות אותם רוקדים אז שלום חברים כי אנחנו חוזרים ולוקחים נשים מכוניות תקליטים המדינה בלהבות ויש אש ברחובות זה להיות או לא להיות במסיבה